אני רוצה לספר לכם שלא שמתי גבולות והכלבה שלי הסתובבה בחוץ כשהיא מיוחמת והיא כמובן הזדווגה ותכירו, הנה אבא. היא הביאה אותו כדי לפגוש את ההורים, שזה אני. עכשיו הוא נראה בחור טוב, השאלה ממה תחיו, תגיד. אתה יודע, עם נביחות לא הולכים למכולת. תראו אותם. מים לא ישטפו את האהבה ונערות לא יחבוע. איזה אהבה. אז תגיד, ממה תחיו? היא הביאה אותו לפגוש את ההורים. אח חמוד, במה אתה עובד? מתעסק במשמשים, גויאבות. איי, איי, איי. איזה קטע. זהו. מזל טוב לזוג המאושר. מזל טוב. זה כוחה של אהבה. באמת אין עניין לעצור אותה כשהיא קורית. כן. שושי.